התיקון של הגלות הזאת, זה בעצם ההתמודדות עם קליפת מדיין, שהיא מנגדת למשה רבינו. משה רבינו זה היה קשור להסתלקות שלו, לשלמות שלו, לעליית נשמתו. העניין הזה של ניצחון קליפת מדיין, העם המדייני, ומדיין הוא מלשון מדון וריב. והרבי עכשיו אמר שהמדון והריב, השורש שלו זה שנאת חינם. שנאת חינם מגיעה מהאגו של האדם, מהרגשת הישות שלו, העצמאית, וזה בעצם הגורם לשנאה ללא טעם של הזולת שלו. ואחר כך הוא יכול למצוא לזה כל מיני טעמים שכליים, אבל ההתחלה של השנאה הזאת מגיעה בעצם מהישות שלו, האהבת עצמו. ואחר כך הרבי מוהרש"ב אמר שהדבר הזה נמצא באופן מיוחד דווקא אצל כאלו שהם שומרי תורה ומצוות, שאצלהם יכול להיות עניין כזה של התפללות באריכות ושמירת תורה ומצוות, אבל הם תמיד נמצאים ליד העניין. זאת אומרת, זה לא חודר בהם בצורה כל כך פנימית, כי כנראה אם היה חודר בהם בצורה פנימית, אז הישות העצמית שלהם לא הייתה מפריעה. ובאמת זה היה מתבטא באהבת ישראל. כמו שאמרנו שאמונה, כל עם ישראל הם מאמינים בני מאמינים. אבל יכול להיות גם מישהו שינשק את המזוזה ויהיה לשדוד בנק. והתפלל שהוא לא יתפסו אותו. אז זה מראה שיש לו אמונה באופן טבעי, אבל אמונה לא חדרה בו בצורה כזאת שזה יתבטא בפסים מעשיים לפי קו היהדות האמיתית. אז בסעיף י"ב, מדבר שיש שני אופנים בעבודת השם. יש אופן של שמחה, שהוא מתבונן בהשם ואוהב את השם והוא מתחבר לשם, וגם שם יכול להיות ישות. ובסעיף י"ג, הסעיף שלנו, מדבר שיש גם אופן של מרירות, לעשות חשבונות ולעשות תשובה. וגם שם יש כמובן עניין של ישות, והוא יחבר את שני הדברים האלו בסעיף י"ד. עכשיו הוא בסעיף י"ג. והאופן הבא, זה האופן הבא של עבודת השם. הוא העבודה בבחינת שפלות דווקא, ובבחינת מרירות על ריחוקו. והיינו, כאשר הוא ממרי דחוש בנה. מרי דחוש בנה זה מושג מהזוהר הקדוש, אדון של חשבון, וזה מופיע בתניה בפרק כ"ט, שהוא מביא שם שמי שיש לו מה שנקרא בתניה טמטום הלב, שהלב שלו כמו לב אבן, שהוא לא מרגיש, יש לו איזושהי חסימה, וגם קשה לו שם בתניה לקדש את עצמו במותר לו, כי יש לו כבדות הלב. אז מה יצא לזה? הוא אומר, יש עצה בזוהר להיות ממרי דחוש בנה. ושם הוא מביא את הראש מטיבתא דרקיה, למעלה בגן עדן, הוא מדגיש שם בגן עדן, שהוא אמר, מי שלא עולה בו האור של הנשמה, אז הוא צריך לבטש. ואיך הוא מבטש? על ידי להיות ממרי דחוש בנה, לעשות תשובה על העבר. וקבלה טובה על העתיד. וכשהוא עושה את זה, אז בעצם זה סוג של קטישה, ואז נהיה לו לב רך, לב בשר, לא לב אבן, מתקלפת הקליפה החיצונית, ואז הוא גם יכול להרגיש אלוקות. זה כמו שחסידים אומרים, לחיים, לחיים ולברכה, אומרים לברכה זה לב רכה. שיהיה לב רך, כי אם הלב קשה, אז לא נכנס, זה לא, אי אפשר גם לא יכול להיות דברים היוצאים מן הלב, אם אלה יש פירוד. אז ממש קשור העניין הזה של קירוב הלבבות למרי דחוש בנה, אבל כאן נראה שזה יכול להיות מרי דחוש בנה דווקא גם מצד הישות. שם הוא אומר בתניא, וחטאתי נגדי תמיד, ואומר שמר עוד החשבון בקיצור זה לעשות חשבון נפש עם נפשו, זה בלשון התניא, מכל המחשבה והדיבור ומעשה שלו, כמה שהוא זוכר, לעשות רפלקציה על החיים, מה שחלף ועבר, מיום מיותו עד היום הזה, כל מה שלא שייך לכיוון האמיתי הפנימי, אז לעשות את זה תשובה. זה מר עד החושבנה. אז כאן הוא אומר, יכול להיות מר עד החושבנה שמגדיל את הישות, לא מקטין את הישות, עד כדי כך. אז הוא אומר, כאשר הוא אומר את דחוש בנה, זה העבודה של השם באופן של שפלות, בכל פרטי מחשבה, דיבור ומעשה שלו, אשר לא להשם אמה, ואף גם לא במעשה איסור חס ושלום, כי אם בדברים המותרים שאינם לשם שמיים, הוא אומר, אפילו הוא בסדר גמור, אבל הוא לא מספיק כיוון לשם שמיים כשהוא אכל מאכל מסוים, שהם גם כן רע, זה גם כן נחשב רע, כי זה קשור לעשית רעך. וכן גם בעשיית הטוב, בקיום התורה והמצוות, אינו כתב הילמי, וגם כמה שהוא עשה טוב, אז הוא יכול לעשות יותר טוב, זה גם כן קשור למר דחוש בנה. כידוע שכל מצווה יש לה כוונה פרטית בעבודה, כמו תפילין, יש כוונה בתפילין לשעבד את הלב והמוח
שהמוח שלו והלב שלו יהיו להשם לבדו. וארבעת המינים, שבלולב גם כן יש להם כוונה, שזה כוונה של אחדות, ואתרוג, זה ראשי תיבות, אל תבואי נרגל גאווה, זה מובן מהריזל. ורואים שבכל מצווה יש את הכוונה של המצווה. אז אפילו עשה את המצווה אבל לא כיוון מספיק את הכוונה, גם על זה יש מה לעשות תשובה. וגם שהוא עושה את המצווה רק באופן של קרירות ובדרך אנשים מצוות אנשים מלומדה, אז זה גם כן לא נקרא כדבוי למעווי, כמו שצריך לקיים את המצווה. ובפרט שמתבונן בגדולת ורוממות האינסוף, שלפי אמיתת עוצם גדולתו ורוממותו של הקדוש ברוך הוא, גם העבודה האמיתית היא כלא ממש. זאת אומרת, גם מי שאפילו עבד עבודה כמו שצריך, אבל לגבי הקדוש ברוך הוא זה לא נחשב. לא נחשב שום דבר. הוא כולה קמה כלחשי, וכל נחשב לקדוש ברוך הוא כמו לא. כמו לא, שהוא לא קיים. אתם רואים, אם אין עוד מלבדו, אז יש רק הקדוש ברוך הוא. אז מה זה משנה? גם שהוא יתאמץ ויעבוד את השם כמו שצריך, אז גם זה נחשב כמו לא. אין לזה שום חשיבות. לכאורה. ועד רבה לחטא יחשב, הוא אומר לא רק, אלא זה יחשב אפילו לחטא, מישהו שהוא חטא, גם לשון חיסרון, להחטיא, כמטרה למשל. הוא אומר, הוא נותן פה משל, וכמו על דרך משל, מלך גדול ונורא, יש איזה מלך שהוא מלך גדול ונורא, הרי כשעובדים אותו, שלא לפי ערך גדולתו, הרי זה שפלות לפניו. זאת אומרת, כל, אם יש מלך שראוי להגיש לפניו אוכל מהודר, ונותנים לו לחם עם חמאה, אז לא רק שהמלך לא ישמח מזה, הוא יחשוב שזה ממש ביזיון למלכות. אותו הדבר, כמה שהיהודי לא יתאמץ יותר ויקיים בידור לגבי מלך מלכי המלכים, שבהיכל מלכותו, שהוא אין סוף ממש, זה ייחשב כמו לחם עם חמאה, ועוד פחות מזה. כמו שאנחנו אומרים, גם שמיים לא זכו בעיניו. הרי זה שפלות לפניו, כי כל עבודה צריך להיות לפי הערך הנאבד. ואינו דומה העבודה והשירות לפני אדם פשוט כמו לפני מלך גדול. זה במשל, וכשעבוד לפני מלך כמו העבודה לפני אדם פשוט, הרי זה לחטא יחשב. והוא כמורד במלכות, שמשפיל כבודו. זה אחד הפירושים, מה שאדמור הזקן אומר, סלח לנו אבינו כי חטאנו. עשינו מצוות, אבל זה נחשב כמו חטא. חל על אבינו כי פשענו. עשינו, אבל לגבי הרוממות שלך, זה נחשב כמו פשע, כמו מרידה. ובדוגמה כזאת יובן למעלה, שלפי עוצם גדולת ורוממות האינסוף, אשר אין חקר לגדולתו כלל, הרי גם עבודת הצדיקים היותר גדולים, אינו בערך עוצם גדולתו כלל. וזהו מה שכל אחד ואחד אומר הווידויים בעשרת ימי התשובה. אשמנו, בגדנו, כל אחד, אפילו רבי אומר את הווידוי בעשרת ימי התשובה. ביום כיפור, אומר גם צדיק גמור. כמו משה רבינו עליו השלום, היה צריך לומר וידויים בעשרת ימי תשובה. והיינו מפני שלפי אמיתת גדולתו ורוממותו של הקדוש ברוך הוא, גם העבודה האמיתית לחטא יחשב. כל זה אומר שיש עבודה כזאת ממרא דחוש בינה, ולא רק על חטא ועוון, אפילו על עבודה כמו שצריך, גם שם יש מה להתקדם, וגם אפילו אין לו מה להתקדם לגבי מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, אז יש את העניין הזה של וחטאתי נגדי תמיד. חטא זה גם עניין של להחטיא. כן, משהו, חיסרון. להחטיא את המטרה. כן. זאת אומרת, רק הקדוש ברוך הוא שלמות הכל. וכמה שאנחנו לא נשלים ונתקדם, עדיין זה נחשב חיסרון לגבי השלמות האמיתית. וזה שאמרו רזל, איפה אמרו את זה? מסכת סנהדרין. על פסוק ויקוד ארצה. מה היה שם בויקוד ארצה? זה לגבי משה רבינו. כלומר, אפילו משה רבינו יכול, אומר וידוי. כתוב, וימהר משה ויקוד ארצה וישתחו. אז רש"י אומר שמשה רבינו התפלל. זה היה אחרי חטא העגל. והקדוש ברוך הוא רצה להשמיד, היו לא תהיה. ומשה רבינו בא והתמסר. והוא רצה שהקדוש ברוך הוא יעשה לפנים משורת הדין. לפנים משורת הדין. והוא ביקש לראות את כבודו. של הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא הראה לו לא את פניו, את אחוריו, ואז הוא גילה לו את י"ג מידות הרחמים. ומשה רבנו בא, והוא השתחווה לקדוש ברוך הוא, וביקש מהקדוש ברוך הוא שלא ידון את עם ישראל לפי המעשים שלהם, כי כמה שהמעשים שלהם לא יהיו מושלמים, אי אפשר להיות מושלם לגביו. אז הגמרא שואלת, מה גרם למשה רבנו להשתחוות? משהו, היה לו איזה גילוי בי"ג מידות הרחמים, וחזר לומרים, היה איזה מידה אחת, בכל הי"ג מידה אחת, שמשה רבנו ראה את המידה הזאת,
וזה גרם לו ליפול על פניו. זה סוג של ביטול, כלומר, זהו, עכשיו צריך להתפלל להשם שיהיה מעבר לדין ועונש, שכר ועונש, משהו מעבר לזה. אז יש המחלוקת. אז רבי חנינה, הוא אומר, בן גמלה, הוא אומר, הוא ראה מידת ערך אפיים. יש השם, השם, כל רחום וחנון, ערך אפיים. אז הוא אומר, ערך אפיים, המידה הזאת הוא ראה וזה גרם לו להשתחוות. ושם הוא אומר, זה דווקא יש את החוויה של שמחה. כלומר, יא, אז הקדוש ברוך הוא מוכל גם לרשעים, זה ערך אפיים, הוא מעריך אף. גם לרשעים, אז זה שמחה, זה היה הודיה. אבל כאן הוא מביא דווקא את רבנן. רבנן אומרים, איזה מידה הוא ראה? יש אחד מהמידות בהודגים ממידות הרחמים, מידת האמת. הוא ראה את מידת האמת, וזה גרם לו להשתחוות. גרם למה? להשתחוות לקדוש ברוך הוא בתפילה. הוא אמר, על פי מידת האמת, לא מגיע. אז אני חייב להתחנן להשם שיעשה לפנים משורת הדין. וזה היה אחרי חטא העגל. זה חטא שהקדוש ברוך הוא יזכור אותו עד שיתוקן. לפי מידת האמת, אז הוא אומר, הם חטאו, לא מגיע להם. כן? הוא תירא. שמה, מצד מידת האמת, עם ישראל חייבים כליה. אז השתחווה, השתחווה ויקוד ארצה. זה מה שכתוב, ויקוד ארצה. מידת אמת רע, זה מה שהוא מביאים פה את רבנן. כי מי יכול לעמוד לפי אמיתתו? הקדוש ברוך הוא אמת, החותם שלו זה אמת. כמו שאנחנו רואים בשבת, שהקדוש ברוך הוא חתם את כל הבריאה עם יום השבת, אז אומרים בקידוש, אשר ברא אלוקים לעשות, זה סופי תיבות, הסוף של הסוף, ברא, הסוף של זה א', אלוקים, הסוף של זה מ', ולעשות זה ת', אז החותם של הכל זה אמת. הוא חתם את הבריאה, באמת. אז לפי האמת יש דרישה. מי יכול לעמוד לפי אמיתתו? הקדוש ברוך הוא אמת. כמו שכתוב במקום אחר. אך הנה אמרו רזל מדרש רבה על פסוק שור או כסף שהוא מבקש, אז הקדוש ברוך הוא לא מבקש אלא לפי כוחן, כי לפי אמיתת גדולתו באמת אי אפשר להיות עבודה כזו כלל. ולא מבקש רק שתהיה עבודה באמת שלו. זה מה שאומרים, בכל מעודך, המעוד שלך, אז הקדוש ברוך הוא מתחבר למעוד שלו. זה מה שהקדוש ברוך הוא עשה. ומכל מקום, לעת מן העתים, כשהתבונן בזה, התמרמר בזה בנפשו. אומר, בכל זאת, הקדוש ברוך הוא עשה איזה טריק הזה. זה משהו שזה יהיה בכל מעודך, המעוד שלך, האמת שלך, אז אתה מתחבר לאמת הפנימית. זה קצת כמו שבתניא אומר שגם בינונים, שהם לא יכולים להיות צדיקים, אבל הם מתכוונים באמת, אז הקדוש ברוך הוא מקבל את האמת שלהם, למרות שזה לא אמת לאמיתו, אבל מבחינתם זה כנה במקום שכרגע הם נמצאים, במדרגה ובשלב שהם עוברים בזיכוך האישי שלהם, אז הם כנים במקום הזה, הקדוש ברוך הוא מקבל את הכנות שלהם. למרות שזה לא כנות אמיתית ביחס נגיד לצדיק גדול, או למישהו שבאמת עבד על עצמו 80 שנה בזיכוך אינטנסיבי. ביחס לעצמם, כן. זה כל הכוחות שלהם כרגע. כן. עכשיו, למה שם בתניא אומר שזה, הקדוש ברוך הוא קבל את זה? הוא אומר, כי עם ישראל, בפוטנציאל שלהם, הם אמת אמיתית. בפוטנציאל. אז כל צעד לעבר האמת האמיתית, בפוטנציאל, זה כבר נמצא שם האמת האמיתית. כל צעד בכיוון הנכון, הקדוש ברוך הוא מקבל את זה, באותו מקום שהוא נמצא, שכאילו... כמו הסיפור עם רמזו, ששהוא אמר, לא ישאלו אותי למה לא הייתי משה רבנו, ישאלו אותי למה לא הייתי... נכון, נכון, זה בדיוק זה. דרך אגב, על משה רבנו כתוב משה אמת, תורתו, אז מעניין אם זה תורתו או תורתו, זאת אומרת, האמת שלו. נכון, יש את זה גם, נכון, שאומרים גם דווקא, ביחס לרבי שמעון בר יוחאי, שהוא ניצוץ משה רבנו, אז זה כתוב תורתו של הקדוש ברוך הוא זה אמונותו. תורתו אמנותו זה. הפשוט זה שהתורה שלו זה האמונה, אבל בחסידות באמת מפרשים תורתו של השם, כן. נכון, נכון, זה מאוד נכון. וכל שכן כשמתבונן שהעבודה בקיום התורה ומצוות אינו כפי האמת שלו. אפילו זה לא, אם זה לא, אם אני לא כנה עם עצמי, אז בוודאי שיש מה לשפר. אומר, וכל שכן. וכל שכן שמתערבים מחשבות זרות בעבודתו, חולי בפרט, שמוצא עניינים, אשר לא להשם אמא, בדיבור ומעשה, אשר לא להשם אמא. שלידי זה מתרחק מאוד מאלוקות בתכלית הריחוק. שזה ממש צריך לעבור עכשיו מעשית רעה אחרה לקדושה. מכל זה מתמרמר בו נפשו מאוד, ובוכה במר נפשו על עוצם ריחוקו. זה עבודה מבחינת השפלות, מר דחוש בינה. שזה בתניא כתוב, צריך לקבוע עיתים, בקריאת שמשל התורה, לא צריך כל היום. יש עיתים מזומנים שאדם צריך להתבונן עם עצמו, לעשות רפלקציה.
יכול להיות שהרושם על זה הוא כן יהיה בכל היום, אבל העבודה אינטנסיבית באמת צריך לקבוע זמן באמת לחשוב עם עצמו, לעשות רפלקציה. אז נראה בסעיף הבא שגם בעבודה הזאת זה יכול לפעמים להגדיל מאוד מאוד את הישות של האדם. הוא אומר, השאלה אם אתה עושה את זה, למה אתה עושה את זה? מאיזה סיבה אתה עכשיו בא ומתמרמר? זה יכול להיות גם מחוסר לקיחת אחריות, או התקרבנות, או כל מיני דברים כאלה, ואז זה רק מגדיל את הישות שלו. הוא לא נמצא בכלל בכיוון. בעצם ישות זה במובן הזה שהוא בעצם מתרחק מאלוקות. כי זה האגו הלא בריא, זה הישות הנפרדת. אז אם זה בא מתוך גאווה לא נכונה ולא מדויקת, או אם זה בא מתוך ריסוק לא נכון ולא מדויק, זה אותו עניין. זה בעצם היצר, זה בעצם מרחיק אותך מה... איזון הפנימי שלך והיכולת לעבוד את השם בכנות כמו שצריך, עם האמת. אז זה לא משנה מאיזה כיוון אתה זז, לכאן או לכאן, אבל אתה לא על ה... נכון, וצריכים באמת, באמת, עובדי השם כנראה צריכים באמת לשים לב. מה מניע אותם עכשיו במעשה הזה של השפלות, של התשובה, של האשמנו בגדנו? אפילו ויתור. גם ויתור, לוותר למישהו, זה תנועה של שפלות, לכאורה. אבל יש ויתור שהוא שובר. זאת אומרת, יש ויתור שהוא לא ויתור אמיתי. אם ויתור גורם לשבירה, כנראה שזה לא ויתור אמיתי. ויתור צריך לעשות כנראה בגמישות ובשמחה ובהבנה נכונה שהמעשה הזה הוא נכון, ולהיות שלם איתו ולדעת למה עושים איתו. אם זה ויתור... אם פוחדים ממישהו, אם מנסים מישהו. כן, משהו שמניע, חיצוני שמניע. נכון, אז זה לא באמת בחירה אלוקית. כן. באמת, זה דבר נפלא, שכל אחד ישאל אותו באמת, אם כרגע הוא באמת שולט במצב, הוא יודע מה מניע אותו, שבעצם זה עניין שהוא על טייס אוטומטי או שורד. אם עושים את השליחות באותו רגע, אז בסדר, שלמים עם זה. נכון, ובנוגע במעבר לשיעור גאולה המשיח, אותו דבר גאולה. צריך לשאול, למה בעצם אנחנו מתפללים על הגאולה, רוצים גאולה? יש הרבה שמתפללים על גאולה, כי באמת כבר אין להם כוח. אין להם כוח, אין להם כבר זה, יש יותר מדי חובות בבנק, יותר מדי בעיות פה ובעיות שם ובעיות שם ואין להם כוח. אבל להגיד שזה הפנימי, הפנימיות שלה, לא, הרבי דורש מאיתנו יותר. הוא רוצה שנכניס את העניין האמיתי של הגאולה. זאת אומרת, אני חושב שגם דווקא במאמר הזה של את התצווה, הנה אנחנו עוברים לאת התצווה, שם הרבי אומר שגם כשיהודי טוב לו בגאולה, הוא צריך להיות שבור ונדכה. הנה, זה ממש מתחבר לזה, קטית. טוב לו בגלות. טוב לו בגלות, לא יודע מה אמרתי, אבל זה הכוונה. אה, סליחה, אני כבר... הוא כבר בגאולה. אתה נראה. גם מי שיש לו, כן, כך וכך נכסים, והוא אין לו בעיות כספיות ולא בריאותיות ובלי עין הרע, הוא בסדר גמור, אז הרבי אומר, דווקא אחד כזה, שהוא עובד השם באמת, קטית למאור. ויקחו אליך השם מן זית זך, קטית למאור. הוא שבור ונתקה מזה שהשכינה לא מהירה בעולם, שהקדוש ברוך הוא לא מתבטק. הוא קשור לקדוש ברוך הוא. זה מה שמניע אותו. זאת אומרת, אם חסר בגילוי של הקדוש ברוך הוא בעולם, אז מזה הוא שבור ונתקה. זאת אומרת, שוב, השאלה מה מניע? מה פה הכוונה הפנימית? כמה פעמים ש... הרבי אומר, צריך לפקוט על הגלות כי שכינתי בגלותה. זה נכון שזה גם יש לזה ביטויים בבנק וביחסים הבין אישיים ובכל מיני מקומות אחרים, אבל השורש של זה כשכינתי בגלותה.